חושפת רק את יופיו החיצוני של דוריאן גריי. דוריאן גריי? אז זהו שמו. כן, הנכד של קלסר מנוח. הוא הגיע ללונדון על מנת לקבל את האחוזה כירושה. מיד תסכי לראות אותו. מחכה לכך בקוצר רוח. אני מזהירה אותך, אלנה. אל תרסי לי אותו, הוא חשוב לי מדי. לכן את לא מציגה את תמונתו. לא, את הסיבה הזאת לא תביני וגם לא תאמיני לה. אני מוכנה להישבע שאבין, ובאשר לאמונה, אני מסוגלת להאמין לכל דבר בתנאי שאין בו טיפת היגיון. לפני מספר חודשים הלכתי למסיבה גדולה. הרגשתי פתאום שמישהו מביט בי. הסתובבתי ונתקלתי בו. דוריאן גריי. ידעתי שאני עומדת מול מישהו שהנשמה שלו מרתקת אותי לא פחות מיופיו. הוא היה כל כך תמים וטהור. עמדתי פנים אל פנים עם האיש הצעיר הזה. שנינו לא הצלחנו לעצור את הצחוק ומיד התחברנו. ואני מיד תיארתי לעצמי יצור מנומש ממושקף עם גב כפוף. אני מוכרחה לראות אותו. את בוודאי לא תראי בו דבר. אני רואה בו הכל. אני אשמור על דוריאן גריי כל חיי. דוריאן? תכיר. זוהי אלנה, חברה ותיקה שלי. בדיוק דיברנו על הדיוקן שלך. נעים להכיר. דוריאן גריי. אף פעם לא ציינת כמה הוא יפה. שב איתנו. רק היופי שלי הוא שסקרן אותך? רק המראה החיצוני? כמובן, דוריאן. היופי נשגב מהכישרון, כי הוא לא דורש הסבר. דוריאן, אני רוצה לסיים את התמונה עד היום. בהחלט. הלנה, תצטרפי אלינו? אני לא חושבת בשמחה, דוריאן. במהלך השנים יצירת הטבע תהפוך חלובה ביחס ליצירתה של בלה. יש לך פנים יפות להפליא, אבל זה רק עניין של זמן עד שתאבד את צילומך המנבבת. דברים מסוימים יקרה ערך דווקא כי הם לא שורדים. שטויות. נצל כל רגע אבוד שחולף. החיים הם רגע, אין מה לעבודה. ממש את נעוריך כל עומד ברשותך. חפש תמיד ריגושים חדשים ואל תפחד מדבר. תחיה. אתה לעולם לא תזכה בנעורים שלך בחזרה. אל תקשיב, דוריאן. אני אזדקן ויהיה נורא ומחריד, אבל התמונה תישאר צעירה לנצח. מה לא הייתי עושה בשביל שהדבר היה להפך? בשביל שאני אשאר צעיר ויפה והתמונה תזדקן. את נשמתי הייתי נותן. דוריאן, לדברים כאלו יש מחיר. אתה מוכן להקריב את נשמתך בשביל פלא הפלאים? את כל רגשותיך? מה עם אהבה, מצפון, מוסר? כל אלה לא נחוצים לך? על כל אלה אתה עומד לוותר?
אני מתנצל על ההפרעה, מיס וויין. חכה, יש משהו שלא אמרת לי. כן, כמובן. סלחי לי. תפקיד אופליה הוא קשה מאוד, והופעתך הייתה מושלמת. למעשה, יוצאת מן הכלל. למעשה, את יוצאת מן הכלל. וכשראיתי אותך על הבמה, ועוד יותר עכשיו כשאני ניצב מולך, אין מילים שיכולות לתאר את מה שאני מרגיש. התכוונתי לשמך. לא אמרת לי את שמך. דוריאן גריי. I wish I could surrender my soul, but they count my skin, see a light that burns with סליחה, ההצגה התחילה? לא, הגעת בדיוק בזמן. סלח לי, מה שמך? מרק, מרק. ארוסתי מופיעה ואני צריך זר פרחים ענק. מהיפים ביותר שיש. בסוף ההצגה תוכל לחכות לי איתו כאן? רגע. תן לי להבין. אתה עכשיו מצפה ממני לאבד את העבודה שלי, לפרוץ לחנות, לגנוב כמות גדולה של פרחים, ולעצב את הזר היפה ביותר שראית? מה השאלה? תצטרך עוד משהו? איך הנפש נעלה פה מתרסקת. אור כל הדור נפל כליל, ואני מושפלת והאומללה בנשים, רואה איך סמל לשלמות נעורים מלבלבים נתלש ומתנפץ. אומללה, איזו זוועה לראות מה שראיתי ומה שאני רואה. אני מאוד מעריכה שהזמנת אותו לדוריאן, אבל היא לא יודעת לשחק. אתה גם לא רוצה שאשתך תהיה שחקנית. בוא נלך. אל תגזימי, אלנה. נראה לי שהיא פשוט חולה. נבוא בערב אחר? הלוואי והייתה חולה. אתמול הייתה אומנית דגולה, והערב היא סתם שחקנית בינונית. אל תדבר ככה על מישהו שאתה עומד להתחתן איתה. האהבה נפלאה מהאומנות. אם הידע שלה על החיים מוגבל כמו הידע שלה במשחק, היא תהיה אישה נהדרת. בוא נלך. אני לא מבין מה קרה. באמת, דוריאן, אל תראה כל כך טרגי. לכו. אני רוצה להיות לבד. שיחקתי כל כך נורא הערב. את חולה? כי אסור לשחק כשאת חולה. את עושה מעצמך צחוק. דוריאן, לפני שהכרתי אותך, המשחק היה המציאות היחידה בחיי. חייתי רק בתיאטרון. הייתי יכולה לבלות שעות מול טקסטים של שייקספיר או מולייר, לקרוא ספרים משעממים על כמה שבני אדם הם רקובים או מושחתים. אבל אז אתה באת ושחררת אותי. היופי שלך פתח את עיניי. לימדת אותי להכיר את המציאות. הערב, לראשונה, גיליתי את הריקנות, את הזיוף, את הטיפשות שהשתעשעתי בה כל חיי. גיליתי שאופליה, זקנה, מפחילה ומכוערת, שהתפאורה מחרידה, ושהמילים שעליי לומר אינן אמיתיות, הן לא המילים שלי. לימדת אותי מהי אהבת אמת. מבחינתי אתה חשוב יותר מכל אומנות. הערב הזה הרגת את אהבתי אלייך. רצחת את הרומן הגדול בחיי, ובלי האומנות שלך, אין לך שום ערך. אין לך מושג כמה סבלתי. אתה לא מדבר ברצינות, נכון, דוריאן? אתה לא יכול לעשות לי את זה. אני נתתי לך הכל. אתה כל מה שנשאר לי. התמסרתי אליך.
אני לא רוצה לראות אותך יותר. בחיים. אני מצטערת שלא שיחקתי טוב. אבל אני אשתפר. אני אשתנה. חשבתי עליך כל הזמן. תעזוב אותי רק בגלל שאני אוהבת אותך יותר מכל דבר אחר בעולם. אל תעזוב אותי, דוריה. את מתכוונת לסיביל וויין? במובן מסוים זה נורא, אבל זאת לא הייתה אשמתך. תגיד, רבתי איתה אחרי ההצגה? הייתי אכזרי אליה. אכזרי ביותר. אבל עכשיו הכל בסדר. אני כל כך שמחה לראות שזאת התגובה שלך. חששתי למצוא אותך שקוע בחרטה ותולש את צערך הנחמד. את כל זה כבר עברתי. עכשיו אני מאושר להפליא. קודם כל, אני יודע מהו מצפון, והוא לא מה שאת אמרת לי. הוא הדבר האלוהי ביותר בתוכנו. אני רוצה להיות טוב. אני לא יכול לשאת את המחשבה הזאת שתהיה לי נשמה מתועבת. אתה יודע שאתמוך בך בכל מצב, אבל במה תתחיל? בכך שאתחתן עם סיביל וויין. סיביל וויין? אבל דוריה. לא, אני יודע מה את הולכת לומר. משהו נורא על נישואים. אני לא רוצה לשמוע מילה. אמנם אני וסיביל רבנו, אבל היא תסלח לי. סיביל וויין תהיה אשתי. דוריה, לא קיבלת את ההודעה ממני, נכון? לא. במה מדובר? סיביל וויין מתה. מתה. סיביל וויין מתה? נגמרו השנוניות אז עברנו לשקרים? זאת אמת, דוריאן. כן, זה טרגי מאוד, אבל אסור שתיתן לעניין הזה לערער אותך. עליך לערוך מסיבה. סיביל מתה ואני אמור לערוך מסיבה? מישהי התאבדה מרוב אהבה אליך. זה מקסים בעיניי, הלוואי שלי הייתה חוויה כזאת. זה היה גורם לי להתאהב באהבה לשארית חיי. אתה בר מזל. אני הייתי אכזרי אליה. נשים מעריכות אכזריות יותר מכל דבר אחר. שלשום אמרת לי משהו שהוא כנראה המפתח לכל העניין. אמרת לי שסיביל וויין מייצגת בעיניך את כל גיבורות הרומנטיקה. שהיא יוליה בערב אחד ואופליה בערב שלאחריו. למעשה, הנערה מעולם לא חיה. ולכן גם לא מתה.
ויין מתה. השחקנית מתה. The sun comes out. Last night was shaking and burning low. My pain is burning, it stretches my skin. So what is wrong with another sin? The night is calling, I have to go. The wolf is hungry, he runs the show. Licking his lips, he's ready to end. On the hunt till nightfall, let me בעל מצויר אינו יכול להשתנות, זה מגוחך. יש באמת מעט אכזריות סביב השפתיים, הן התעוותו קצת. פגעתי בסיבי, גרמתי למותה והתנהגתי כאילו לא הייתה קיימת. נדמה כאילו כל אחד שאני חוטא, התמונה משתנה. אני חייב להיפטר מהתמונה הזאת. כולם, החוצה! בלה? דוריאן. בדיוק רציתי לבוא לבקר והדלת הייתה פתוחה משום מה. כן, את לא מבינה איזה חגיגה הייתה כאן. חגיגה? חגגת בזמן שסיבי... אני לא רוצה לדבר על זה. הלנה אומרת שאם לא מדברים על משהו, סימן שלא קרה מעולם. איך אתה מעז לחגוג ולהיות עם נשים אחרות? כשהנערה שאהבת עוד לא מצא בקרב לנוח בו. מספיק בלה, מה שעבר, עבר. זה היה אתמול. נכון, ואם היית באה אתמול מ5:15 עד 5:45, היית רואה אותי גם בוכה. אבל מה לעשות שאני לא יודע שזה רגש? אני לא שחקן! איפה הג'וקן שלי? האור פה. הוא היה חזק מדי. האור פה היה מושלם, איפה שמת אותו? שמור היטב. אני צריכה אותו. חודש הבא אני עורכת ארוחה בפריז, ואני רוצה שיהיה מרכז את הארוחה. אני לא מסכים. אתה הורס את חיי כאומנית. את מגזימה, אי אפשר להציג אותו. יש משהו שטני בעצם קיומו של הדיוקן הזה. יש לו חיים משל עצמו. תפסיק לדבר שטויות. תן לי להראות לכולם, הוא דורן גריי האמיתי. זה בדיוק מה שאני לא רוצה. השתנית. So is
תקבלי את התמונה. לא מדובר רק בתמונה. מדובר על הרבה מעבר. כשפגשתי אותך, ראיתי את הדבר הטהור ביותר שראיתי מימיי. התואר הזה השתלט עליי, סגרתי לו. קינאתי בכל מי שהתקרב אליו. אבל זה השתנה. נכון שתדע שאומרים עליך דברים איומים ביותר. אבל אני לא מסוגלת להאמין להם כשאני רואה אותך. הרי החטא נרשם על פניו של אדם. לא כך? ומה עם הלב? הנשמה? אין לי ספק ששם החרוט אפילו עמוק יותר. אני יודעת שאי אפשר להפריד בינך לבין אלנה. אבל עד שפגשת אותה, דבק בך כל צל של שערוריה. מוטב שתלכי בלה. רואים אותך יוצא מהפתולים במקומות נוראים ומשחית כל מי שאתה מתקרב אליו! איפה דוריאן גריי שהכרתי? הטהור ותמים. איפה דוריאן גריי שציירתי? את לא מבינה? אני תמיד אשאר אותו דוריאן! את רוצה לראות למה אפשר להציג את התמונה? מה זה? זה לא ייתכן. את לא מזהה אותי? הדבר הזה זה לא מה ש... ביחד הכרנו דבר יפה. בזכות הציור שלך אני אף פעם לא אזדקן. אף פעם לא אצולק. דמייני שתוכלי לעשות כל דבר שרק תרצי. להקשיב כל דחף ורצון. הרצת את עצמך יותר מדי? עכשיו שנינו נענשנו, זה לא את משנה. לא מזהה בו את האידיאל שלך? האידיאל שלך מכל זאת מרושע המביש. אתה היית לי אידיאל מסוג שלא אפגוש את לעולם. יש לו נשק. לכל אחד מאיתנו יש קצת מגן עדן וקצת מגיהנום. חשבת אולי אי פעם שבלה נרצחה? אין סיכוי. בלה הייתה אהובה מאוד. לא היו לו אויבים. גם אני בדיוק כמוך רוצה לדעת מה קרה לה. איך היא מתה. אבל זאת תישאר שאלה לכולנו. ומה אם הייתי אומר לך שאני רצחתי את בלה? הייתי אומרת שאתה מנסה להתחזות לדמות שאינה הולמת אותך. הרצח שייך לאנשים חסרי כל גבול. אני לא מאשימה אותם בכלל, בשבילם הפשע הוא כמו אמנות בשביל בלה. אבל בוא נעזוב את בלה המסכנה. מה קרה לדוכן הנפלא שלך שהיא צעירה? אלנה, אני נוסע לטייל. נוסע? לאן? לכל מקום. אני עוזב מחר. למרות כל מה שקרה? מישהי פעם נתנה לי עצה טובה מאוד. נצל כל רגע אבוד שחולף. לא כך? I've never lost control.
המכתב ששלחת ורציתי להפתיע אותך. כמה... נחמד מצידך. אתה נראה כל כך נפלא. עברו 10 שנים ולא השתנית בכלל. אני עייף. אתה לא נראה עייף. אין לך זכות להיות מדוכדך. החיים שלך מופלאים. עשית הכל. ובכל זאת, לא נותרה בך צלקת אחת. חסרת לי, אלנה. אתה זוכר את הפגישה הראשונה שלנו? כמה זמן עבר? איך ניסיתי להסביר לך שבאנו לעולם בשביל לממש באופן מושלם את מי שאנחנו? שאילו אדם אחד החיה את חייו באופן מלא ושלם, אילו הגשים כל רגש, ביטא כל מחשבה. היה נהנה מכל שנייה בה הוא חי. אתה עשית את זה, דוריאן. אבל תסביר לי דבר אחד. איך הצלחת לשמור על נעוריך? לא אגלה לך. תן לי קצה חוט. את תלכי לאיבוד במבוך הזה. הצלחת לבלבל אותי. דוריאן. Doesn't hurt me. You אלנה! שימי כאן! מה אתה מסתיר פה? בבקשה ממך, אני מתחנן. איפה הדיוקן שלך? אמרתי לך שהוא כבר מת מזמן. אז מה זה? זה דיוקן ישן של סבי. תראה לי! היית רוצחת אותי? באמת? את הרי לימדת אותי הכל. החברות שלנו היא הדבר החשוב לי ביותר, אלנה. בבקשה ממך. בבקשה, אל תעשי את זה. ליבי שייך לך במלואו. אתה מנוגד לחוקי הטבע. של בלה? אלנה. מה אתה? אני, מה שאת עשית ממני. אני חייתי את החיים שאת דגלת בהם, אבל לא יודעת לנסות בפועל. אני כל מה שפחדת להיות, וניסיתי. ניסיתי להיות אדם טוב יותר, אבל זה חזק ממני. אתה השטן בהתגלמותו! את שתת אותי!
forgiveness.